שום דבר במקרה. הכל מכוון לפרט הקטן ביותר, שהרי אין אדם נוקף אצבע מלמטה, אלא אם כן מכריזין עליו מבית דין למעלה. אפילו קוץ לא נכנס באקראי. גרגיר חול לא נכנס לעין באקראי בגלל הרוח. לא. לשני לא נכנס. לך נכנס. בחשבון. כשרוצים לעורר אדם מן השמיים, שולחים לו בתחילה ייסורים קטנים. אם הוא לא מתייחס אליהם, ייסורים גדולים וקשים. בגלל שאדם לא מתחזק, אז באות צרות לחזק אותו. אתה לא מתחזק. אתה חי את החיים כאילו אין אלוקים ואין עולם הבא ואין סיבה למה אתה פה. באת לקייף. באת לחיות פה בכיף. ואתה לא רוצה להעמיס עליך דברים. אבל הקדוש ברוך הוא יודע שאתה לא באת בשביל זה, כי אתה עוד מעט יוצא. ועימה תצא, לא תיקח מכלום מה שהשקעת פה. רק מה שהשקעת בנשמה. אז השם עוזר לך. מביא לך צרה שתתחזק. אז לא בגלל צרה צריך להתחזק. צריך להתחזק שלא תבוא צרה. אם אתה תהיה מחוזק, לא צריך צרות, לא צריך לעורר אותך, אתה מחוזק. אתם יודעים מה עובר אדם שהוא לא מפשפש לחשוב על מה באות לו הצרות? הוא עובר על איסור לאו דאורייתא, ועורפכם לא תקשו עוד. זאת אומרת, הוא קשה עורף, מקבל מכות, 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 והכל טבע, הכל זה, זה. בעזרת השם הביאו לי כדורים מיוחדים, זה פה שם יש רופא מיוחד, אני מכיר, זה ככה, ככה. מקשה עורפו, הוא עובר עליו כל הזמן. עוון ביטול תורה חמור שיש בידו. לא תופס ספר. עיתונים כן, רדיו כן, טלוויזיה כן, כל שטות כן, בטלפון, בפלאפון, כל הזמן. אין לו זמן לקדוש ברוך הוא, מבטל תורה חופשי, לא מחובר בכלל. אחד כזה הקדוש ברוך הוא לא מעורר אותו, ולא ימצא את הקשר ויקבל ייסורים ייסורים.